סגי שואל, ייתכן שזאת תמימות מצידי לשאול את השאלה הזאת, אבל איך מונעים את העניין של העברת כספים על ידי מפלגות סקטוריאליות ובעלי אינטרסים במשרדי הממשלה אל בני חסותם, כמו הדוגמה שנתת על הכסף שיועד למעונות יום והוא עבר אל מועצה מאוד ספציפית. סגי, סליחה, אבל אין לי תשובה יותר טובה מאשר תצביע יש עתיד. אנחנו היחידים, אנחנו לא סקטוריאליים, אין לנו מקורבים, ג'וב אחד לא חילקנו, אתה יודע מה, גם אני במשרד האוצר, גם השרים האחרים, כל המינויים שלנו היו מינויים מקצועיים. אני מיניתי מנכ"לים במשרד האוצר, יש 7 אגפים שבראש כל אחד מהם עומד מנכ"ל. כל המנכ"לים שמיניתי היו אנשים שלא פגשתי לפני שהוזמנתי אותם לרעיון עבודה. למה? מפני שהיה, לא אין לנו מקורבים. יש לנו רק אנשי מקצוע שבאים לעבוד. בסופו של דבר, המפלגות הוותיקות כבר לגמרי כולן כרוכות בתוך העולם השלם הזה של מקורבים ופריימריז וכל הדבר הזה. אתה רוצה שזה לא זה יהיה העולם? אנחנו פה.